אז אחרי שתיכנסו לאפליקציה תוכלו לבחור על כניסה עם גוגל או עם מייל אישי אחר. אחרי שתיכנסו פעם ראשונה יישלח אלינו מייל כדי לאשר אתכם. אם לא אישרנו אתכם לא תראו את המסך הבא, אם כן אישרנו אתכם תראו כבר את המסך ההרשמה, ואז תוכלו להזין את הפרטים שלכם, שם, טלפון, כתובת, והפרטים של הילדים, ילד אחד או שניים, שם מלא, תאריך לידה, הצהרה על בעיות בריאותיות, התחייבות על ההסכם מול ג'אגר ישראל, אפשר להוסיף עוד ילד, חשוב מאוד מידת חולצה, וכמובן אם יש בעיות בריאות לציין אותם. לאחר שתשלחו רישום ואנחנו נגדיר את כל אחד מהשחקנים לקבוצה המתאימה שלו, אתם תראו טופס בתוך האפליקציה שנראה בצורה הזאת, תוכלו לזוז בין השחקנים במידה ויש יותר מאחד, תוכלו לראות את הנוכחות שלו, מתי הוא הגיע, מתי לא, ואת תקנון הארגון ותיעוד תשלומים וכן הלאה בתוך האפליקציה.